תראו, אנחנו פה מכמה סיבות. אחד, זו החטיבה האחרונה שנשארה עם כל היכולות מלא, ולכן אנחנו רוצים לפרק את חטיבת רפיח, אבל אנחנו נעמיק את ההישג ואנחנו נביא את חמאס למקומות מאוד נמוכים. זה דורש הרבה מאוד מקצועיות, זה דורש הרבה מאוד נחישות, זה דורש הרבה מאוד ערכיות לדעת שלפרק את חמאס לחלוטין זו משימה לאומית של מדינת ישראל. אני מאוד מאוד מתרשם, יוצא מפה עם הרגשה שיש כאן עשייה מאוד מאוד מקצועית, מאוד איכותית, יש כאן למידה, זה דבר מאוד מאוד חשוב, אתם מתקדמים, יש כאן הישגים מאוד גבוהים.